וביום הבחירות קרה הנס, באמת נס. בפעם הראשונה בתולדות המדינה, רשימה שהיא חדשה לגמרי, שלא תוצאה של מפלגות קודמות, עברה את אחוז החסימה. עברנו, קיבלנו כמעט 1.5%. זאת אומרת, אילו היינו מקבלים 1,000 קולות יותר, היינו מכניסים 2 מנדטים לפי שיטת הספירה של העודפים של אז. מה שקרה הוא שאני נבחרתי לבדי עם השין הזה. אנחנו בחרנו בשין, אני אהבתי נורא תמיד את האות שין. אות שין היא אות כזאת שאפשר לעצב אותה בהרבה מאוד צורות שונות מבחינה גרפית, וזה גם שין, זו מילה טובה, הסיסמה שלנו הייתה שחרור, שותפות, שוויון. שין, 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 וזה הלך. והקוראים שלנו הכניסו אותנו לכנסת, פשוטו כמשמעו, דבר שאין לו תקדים בעולם, אני חושב. יש בעולם הרבה מפלגות שהוציאו עיתונים. אני יודע, במקרה המפורסם, המפלגה של לנין, הבולשביקים הוציאו עיתון בשם איסקרה, לפני שהם הגיעו לשלטון. אבל שעיתון תקים מפלגה, אין דבר כזה. זה דבר שהוא בלתי אפשרי בכלל. ובזה חוללנו מהפכה, וכך הגענו לכנסת. לפני הבחירות עשינו אספת בחירות האחרונה בתיאטרון הקאמרי, איפה שהיום בית לסין, אני חושב. הייתה אספה יפהפייה, זה פשוט היה מרהיב לב, יש עוד צילומים מזה, הקהל, הנוער הישראלי הכי טוב שיש. קהל נהדר. ולא קהל של שוליים, קהל בהחלט מרכזי. ואחרי הניצחון עשינו מיד עוד חגיגת ניצחון, עוד אספה כזאת. הייתה שמחה, אי אפשר לתאר איזו שמחה הייתה. את רשימת המועמדים, איך הרכבנו אותה? עשיתי דבר נורא פשוט. חוץ משלם כהן שהייתי מוכרח, והוא היה צריך להיות מספר 2, אני לקחתי את האנשים שעשו מרידות בארץ בתחומים שונים. היה אמנון זכרוני שעשה שביתת רעב כדי לא להתגייס לצה"ל. והיה אחד, אנשים שבמשך השנים עשו כל מיני מאבקים גדולים, ושהעולם הזה סיקר אותם, לכן הכרתי את כולם. אני אספתי את כולם, כמה שהסכימו, ומזה הרכבתי את רשימת המועמדים. לא לקחתי 120, הסתפקתי ב-60, אבל כן, הייתה רשימה יפה, מאוד. ועם זה הלכנו לכנסת, וכך הגענו ליום הראשון בכנסת.